איזה פלא אדיר זה הבן אדם. איך יש בו שני הפכים שמשמשים באותו רגע. מצד אחד, איזה בריאה עצומה ופלאית אנחנו. קראתי בספר שהוא הסביר על האף של האדם, על החותם. ובכל נחיר יש 10 מיליון קולטנים של ריח בכל נחיר. והם יכולים לזהות 10 מיליון סוגי ריחות. ולרשום הכל במוח, שיהיה בזיכרון, ואדם יוכל לזהות כל ריח שהוא מריח, לזהות אותו ישר מהו. והריאות, איזה פיליות, מה זה ריאות, ומה זה לבלב, ומה זה כבד. מוח בכלל, וואו, מה זה מוח. כל המחשבי העל הכי גדולים בעולם, גם יחד לא מתקרבים למוח האדם. העין, וואו. ואם נעבור איבר, ובכלל סדר האיברים באדם, איזה גדולה, איזה רוממות, מה זה האדם? איוב כותב, מבשרי איך זה אלוהה. הוא אומר, אני רואה את האלוהות, את הבורא מעצמי, אני רואה, מסתכל על עצמי, אני מתפעל מרוממות, ההתגלות אלוהות שיש בתוכי, וואו, איזה חוכמה, איזה פלא, איזה עוצמות. מצד שני, מה, אנחנו בשר ודם, כאלה קטנים, כל כך מלאים דאגות ופחדים, מה יהיה עם זה, ומה יהיה עם זה, מה יהיה עם העבודה, וואו, אולי יפטרו אותי, אולי לא יצטרכו סוג עבודה כזה לעתיד, בריאות, כל כך פגיעים אנחנו, כל חיידק, כל וירוס יכול להפיל את הבן אדם, מה לא, כל כך מלאים דאגות ותסכולים ועצבויות, וואו, איזה שתי הפכים, גדולה אינסופית וקטנות אינסופית. עכשיו, השאלה היא באמת, מה עושה את השוני? הנקודה המכריעה פה זה אמונה וביטחון. שהבן אדם מכניס בתוך תוכו עמוק בדעתו ובליבו את האמונה והביטחון, הופך את זה לרגש, כי בסוף זה צריך להיות רגש ביטחון. שאדם מרגיש בטוח, זה רגש, הוא מרגיש בטוח. אדם יושב על יד מישהו בנהיגה, והוא בוטח בנהג, אז הוא רגוע, והשני נוהג ומניע את האוטו. אבל כשאדם אין לו ביטחון בשני, אז הוא מלא דאגות ופחדים. ביטחון זה רגש. אמונה, חזון איש כותב שזה ההלכה, זה הרעיון. אבל הוא אומר, הביטחון זה המעשה. זה כבר איך אתה מוריד את זה לעולם הזה, איך אתה חי את זה. ושיש רגש ביטחון בבן אדם, הוא בוטח בבורא, הוא לא מפחד מכלום, הוא לא דואג מכלום, הוא יודע שהוא בידיים של הבורא יתברך, כל מה שקורה איתו, הפרנסה, הבריאות, הזיווג, הכל, אבל הכל, מכל העניינים זה בידיים של הבורא, אז הנברא עולה לשלמותו וגדולתו. אז הוא באמת חי את הטוב שהבורא רוצה לתת לו בחיים, אבל בלי רגש ביטחון בבורא, איזה קטנים אנחנו, מפחדים, רועדים, דואגים, מה יהיה, מלחמות, עניינים, טילים. ביטחון זה דבר עצום, ככה בן נחמן אומר, ביטחון בבורא זה דבר גדול ועצום.